מתחיל בתוך מספר דקות. בבקשה להיכנס לתיאטרון. היית שרה באנגלית על חוף עזוב מהאבות, ואני הייתי מסתכל. עכשיו הם ראשים אחדים, ספק לא מדרכו, נותרו לי רק שמות, גם ים מוחק שמות כתובים ברחוב. איך עכשיו אני יודע שבכל זאת עתיתי, וביחד שנינו יחד פתאום גם אדם בבוקר הוא מרגיש תנועה, הוא מתחיל פתאום שלא בא, נעשה לי כאן. לא הבנתי דבר, זה גילה הקודם, הוביל לי המוחה. עד היום בסבירו, חמש ושלושים, זה נופל בצמרות הראשי. היא אומרת הזאת, זו שקיעה שכזאת נשמע לי מזלי אביך הוא ימות גם יורד וכאן האבן לא קיים אולי קיימת ארץ חדשה ניסה אולי נקים אחר כך גם שעת יקרא לרצפה אין השחקים ונסעתי רחוק כמו יונה של בר וראיתי חולה וראיתי אין שורות הראשונות זה לא מורים? מורים, אבל חשובים הם כתובים שימו כבוד העיר, שימו כבישים בתים ואנשים, כבוד ורעשים סינגולדה ניגן לכם גיטרה